נרי ממיסטורים, שלום. בוקר טוב, מר נרי. בוקר טוב, הלו. נרי? כן. אני צריכה עזרה. איפה את? נתב"ג. כמה זמן לפני טיסה? 50 דקות. היום זו שנה רבה. מה? אל תעשי כלום, אני מיד מגיע. מה, די אנג'לו? נרי ממיסטורים? איך הייתי? יש לך דרכון זר? כן, איטלקי. למה? איך קוראים לבן הראשון שהיית מאוהבת בו? דני? אפשר לקבל את הנייד שלך? מה אתה עושה? את חייבת לפתוח בי. Sir, are you okay? We have to take our flight. In 35 minutes. It's very tight. I heard the Jewish people can make a miracle. Hoshana Rabba Sameach, Gever. אני כבר ויתרתי על הטיסה הזאת. מה הייתי עושה בלעדיך? מה היית עושה בלעדיו? מחזיקה עם מפתח דיסקון, נהנים ממסלול VIP מזורז בשדה התעופה, ללא תשלום בכלל או בהנחה משמעותית. מימוש ההטבה באפליקציה.